Okay. It's recording, it's okay? Ah, great. Yes. Okay, I'm gonna share my screen. ואני מצטערת, like, in advance, if I jump back and forth between English and Hebrew. Okay, do you see the slides that say graph database? Yes, we are. Okay. Oh, and also, I didn't mention, did I mention the Nodes 2020 thing? Not yet. I don't know. Okay, so we are doing a conference in October, so next month. This intro is part of it, kind of. I'm going to put it in the chat here. So it's a conference all about graphs and how people use them and all the different great things you can do. זה כמובן באונליין, מן הסתם לאור בדרך כלל זה קורה בניו יורק, אבל שנה זה קורה באונליין, ואתם מוזמנים להירשם ולשתף כל מה שקשור ל-Neo4j יהיה באותו יום. I actually don't have the access to the chat room for some reason. Well, I don't know why. I'll do that. Go ahead. Okay. Okay. So, hi Kulam, like 15 minutes later. Ani Karin, and this is Gal. And we're going to talk to you a little bit about Neo4j, the graph databases. So we'll start off with just kind of להגיד לכם מה שאנחנו נסביר קצת היום, like what we'll cover. So first אנחנו נדבר על מה זה Neo4j החברה and what it is a graph company. Graph theory, אתם תבינו הרבה מזה יותר שאנחנו נתחיל לדבר על זה, אבל מאיפה זה הגיע האידאה של graph theory, שאנשים התחילו לעשות את הגרפס האלו. The data modeling, וזה אזור כזה שטוב להבין שאתם משתמשים בגרף databases, זה קצת חשוב איך עושים את המודלינג של הגרפס. The cipher query language, וזה כמו like SQL, אבל לגרפס. אבל טוב. ממש טוב, זה ממש מעניין. אני מתה על גרפס, כשאני התחלתי להבין מה זה, זה ממש, it's a game changer. It is. ואז אנחנו נדבר גם קצת על איך שהחברות הגדולות משתמשים בזה. אני חושבת שגל קצת אמר, יש כל מיני use cases לגרפס, ממש, דווקא אני חושבת שהדבר הכי מעניין זה איך שאנשים משתמשים בגרף databases. ואז נעשה דמו, ואז יהיה לנו כזה Q&A. אבל אם יש למישהו שאלה או משהו, I think it's okay if you can interrupt if you have a question or something. Okay, so you see my screen, right? Okay. Yeah, we see you now. Cool. Okay, so I'm Karine, and what I do for Neo4j is I manage our community. Klia? Is that how you say it? Kila. Okay, see, Kila. So יש לנו like הרבה like software developers like בכל העולם, and my job זה שהם like support אחד השני, שהם עזרו לאחד השני, והם יבינו מה זה, ושהם like שזה לא יהיה להם כל כך קשה להשתמש ב-Neo4j basically. So yeah, והדבר שאני אוהבת הכי הרבה ב-Neo4j is אם אתם לא כל כך מכירים את ה-graph databases, אז אתם תבינו יותר, אבל basically בכל העולם שלנו, הכל כזה מחובר אחד לשני. וכל מה שמשהו קורה זה it impacts something else, you know? As with graph databases, you can actually see that, which I think is very cool. Gal? Yeah. We don't see the slide. Maybe delay or something. נקצר, גל, אני עובד בישראל, אני עובד ב-Neo4j כבר שנתיים.
מוביל פה את הברנץ' הישראלי בכל מה שקשור לטכנולוגיה. זהו, אוהב את Neo4j, אותם סיבות שקרין אמרה, אבל גם מעבר, חברה מאוד אינובייטיב, אני עבדתי הרבה שנים באי-ביי, ואני מגיע מעולם ה-Java ומעולם ה-Databases, ובאמת Neo4j מראה ובנתה איזושהי מערכת שיכולה לקחת את כל ההתמודדות עם סקיילים גדולים, והתמודדות עם בעיות קשות לביצוע. אנשים פה דיברו על תורת הגרפים ואלגוריתם שצריך להריץ, אז בעצם Neo4j באה ומציעה פלטפורמה שיכולה לפתור את הדברים האלה. הפלטפורמה הזאת היא open source, זאת אומרת שכל אחד ואחד מכם, ללא תשלום, ללא רישום מוקדם, יכול ללכת ולהוריד Neo4j אליו למחשב וליהנות מזה בחינם. כמובן שזאת חברה מסחרית, זאת אומרת שיש לנו את ה-open source הגרסה, ומעבר לזה יש גרסאות שהן enterprise, שהן יותר גדולות, יותר ומציעות פונקציונליות אחרת. אבל מעבר לזה, Neo4j מגיעה ונמצאת בשבילכם כמתכנתות, שנמצאות ושומרות דאטה ועושות מה שהן צריכות לעשות עם המידע כדי לענות על שאלות קשות. זה הכיוון שלי. Awesome, thank you. Okay, so we're going to do a very, very short video. It's like a minute long. We're going to play it. אבל important. Important. You're on mute, maybe? Oh. Yeah, Shani, I might have to change my sound, right? Yeah, you need to. Yeah. I think it's. Where is it? No, it's not. It's not here. It's in the video itself, but it's gonna take a while, I think, to configure. So you can just. I can go with the video as long as we see that. Oops. What's happening here? Go back 3 slides. There we go. Yeah, I'll just do that. That's okay. We can skip over it. We can talk about it as we go, I think. Go ahead, skip it. Yeah, problem. Okay. So just kidding. No video. You'll just have to deal with us just telling you about it. Okay. בתכלס אנחנו עוד מעט נראה את זה, אבל בשורה אחת, אם צריך לתת לך תשובה אלה, זה כל ההתמודדות עם סקיילים גדולים ועם בעיות סבוכות שיש לך בדאטה, וזה דברים שהיום חברות מתמודדות איתם, אז בכל תפקיד וכל דבר שתעשו שקשור לסקיילים ודאטה גדול, בעצם תצטרכו להתמודד איתו בפלטפורמות מתאימות, ו-Neo4j היא אחת הפלטפורמות המובילות בתחום הזה. Yeah. The biggest thing for connected data. סליחה? אני אמרתי, כאילו, שאלתי פשוט מאיזה בחינה זה עוזר בביג דאטה, כאילו, דוגמה יותר... The connected data. So, אוקיי. מה שדומה לאפאצ'י ספארק, כאילו? לא. I think we should go into it, and I think it'll explain it a little bit more. Okay. זה יענה לך על הדברים. קודם חשוב להבין מאיפה זה הגיע, ואז זה הכל כזה, it makes a lot of sense once you kind of understand the background. Okay, so we're going to just go into some background. So Neo4j is it's a graph database, and we have a lot of users. We have, I don't know, there's a lot of numbers about community. אני חושבת somewhere between 30,000 and 150,000 community people. יש לנו, I think like close to 1,500 startups and 400 enterprise companies. אני שמעתי ש-75% from the top 50 Fortune 50 companies משתמשים ב-Neo4j for something. Do you want to add to this slide, to say something about this slide? לא, אנחנו הגענו משוודיה, הפאונדר הוא, קוראים לו אמיל אפרם, הוא עדיין מוביל את החברה בתור CEO. אמרתי, חברה בבסיסה אופן סורס, וכמובן מציעה גם שירותים לאנטרפרייז, אבל אם דיברתם פה על ספארק, אולי אתם מכירים קצת MongoDB ואלסטיק-סרצ' וכולי, אז Neo4j היא יותר מהתחום הזה, מובילה, ברור שהיא הדאטאבייס המוביל בכל מה שקשור לגרף דאטאבייס, אבל אותו סגנון, כמו שאתם מכירים את מונגו, וכמו שאתם מכירים את אלסטיק, בעצם מציעים מעטפת שהיא לא דאטאבייס רלציוני, אלא מעטפת אחרת לשוק. אז אנחנו רואים פה את כל הלוגויים האלה, באמת קרין ציינה
אלפי משתמשים בקהילות שלנו, וחברות הנוקט, אולי כדאי להגיד על הקטע של הוורסטיליות, אנחנו נמצאים גם on-premises, על חברות גדולות שרוצות לשמור את הדאטה לסרברס אצלם בשרתים, או on the cloud כמובן בגוגל ובאמזון ואז'ור, ויש לנו גם שירות חדש שנקרא Neo4j Aura, שזה בעצם אומר שאתה pay as you go, יש לך database as a service באתר של Neo4j, שהם יכולים להעביר כרטיס אשראי, ויש לכם database גרפי, שזה דבר שהוא לא טריוויאלי בכלל, והוא די מסובך להשיג, אבל זה משהו שעלה להעביר לפני כשנה, אז זה גם קיים. מקווה שזה עוזר. Yes. Okay. עכשיו זה, this answers the question from before. אז like, what do you use Neo4j for? אז Neo4j זה הכי טוב בשביל queries ודאטה שממש מחובר. שאם יש לך דאטה, אם יש לכם דאטה שזה לא רק not just transaction data, אבל מי שלח למי איזשהו transaction, זה הכל מחובר כזה, ויש לזה relationships, like graphs, this is a graph model, שיש כאלו nodes, וזה אנשים או דברים, וה-relationships between them, אז עכשיו הכל מחובר. אז זה הדברים שהכי טובים ב-Neo4j. אני חושב ש-Neo4j הכי חזק בזה. דוגמה ממש טובה שכולם מדברים עליה, זה הסיטואציה עם COVID, שאם בן אדם אחד לצורך העניין נדבק, או שהוא מכיר אדם אחר, או שהוא היה איתו באותו חדר, או משהו בסגנון. מאוד קשה היום, אם תסתכלו על זה שנייה בפרספקטיבה של דאטאבייס, אז מאוד קשה לחזות מה יקרה עם אדם X, שיש לי את הישות הזאת שמורה אצלי בדאטה, באיזשהו שרת, מה החשיפה שלו ומה הקשרים שלו לאדם אחר. אז פה יש 3 דוגמאות שקרין מציגה, אבל תדמיינו, בעצם רק בעולם גרפי יש לנו יכולת לחזות, אתם בטוח ראיתם את זה גם בכל הסכמאות שהחדשות מציגות כמעט כל ערב, אתם בעצם רואים את הקשרים ביני לבין אדם אחר, או בין אדם לכמה רמות לאדם אחר. הדברים האלה מאוד מאוד קשה להציג אותם כשהם נמצאים בדאטאבייס טבלאי. שזה הדאטאבייס שרובכן אני משער מכירות, אנחנו קוראים לו סיקוולי בסלנג, אבל בעצם דאטאבייס רלציוני, שלמען האמת יש פה איזו טעות שגורה, כי הוא לא רלציוני, כי הוא לא מחזיק את הקשרים, הוא לא מחזיק את הרלציות שבין טבלאות. לעומת זאת, כמו שקרין ציינה, Neo4j מחזיק את הרלציות. אנחנו רואים פה כמה נודים בצד שמאל, לאחר מכן אנחנו רואים שאותם נודים, יש ביניהם קשרים, אם מישהו קנה איזשהו בקבוק, אבל אולם הוא הלך והסתכל על חולצה מסוימת, אבל יש חבר אחר שקנה גם את הבקבוק וגם את החולצה, אנחנו יכולים להסיק מזה איזשהו value שלא היה לנו לפני זה. אם תיקחו את eBay לדוגמה, היא תרצה להמליץ לכם על המוצר הבא מבין מיליארד פריטים שנמצאים באוויר, מה היכולת שלהם לבחור את אותו פריט ספציפית שאתם תרצו להיות אולי עם סיכוי גבוה שתרכשו, הם יצטרכו לעשות פעולות חיפוש מאוד מאוד סבוכות. את הדברים האלה הם מריצים ב-eBay על Neo4j. אני פרצתי, קרין. לא, אני חושבת שזה טוב, בגלל שזה אני חושבת שמה שהבעיה של אנשים משתמשים, מתחילים, או שומעים על Graph Database, הם קצת קוטעים, הם מסתכלים על זה ואומרים, אוקיי, זה קצת כזה visualization וזה, אבל זה לא כל כך רק זה. זה ממש, אם יש לכם דאטה שממש מחובר כזה, בוא נגיד, אוקיי, אם אנחנו מסתכלים על דאטה של, like a bank, של like a, what did you say? Social networks, for example. Social network is a good one, בגלל שזה ממש קל להבין בעולם שלנו, אבל אם אני מכירה 10 אנשים, הם אומרים שכל הזמן, כל הדברים שמחוברים הכי הרבה, בדרך כלל נהיים יותר מחוברים, אז אם יש לי 10 חברים, וחברה שלי גם נכנסת לשם, ויש לה גם 5 חברים מה10 האלו, אז יכול להיות שהיא גם מכירה את האנשים האחרים. יש כאלו patterns, אבל יש אפילו יותר, באיפה הם גרים, איזה שפה הם מדברים. אם הם מדברים אותו שפה, והם גם גרים בישראל, אז יכול להיות שבחברים שלי, יכול להיות שכולם מכירים אחד את השני. אז יש כל מיני כאלו connections, ושאם מסתכלים בדאטאבייס שזה כזה relational,
אי אפשר לראות את ה-connections in depth. You know, אם אתם מסתכלים על משהו שמחובר, like 10 degrees out, או משהו שכזה יותר קומפלקס. בוא נגיד אם אני רוצה לעשות analysis על איך שאנשים אוכלים, right? בוא נגיד סרטן, ואני רוצה לראות אם איזשהו אוכל, גם איזה אפקט זה יש לגוף של אנשים, אם זה, you know, if it brings cancer, אבל אני גם צריכה לחשוב, איפה הם גרים, like, מה עוד הם עושים יוגה, מי יש, כל מיני דברים אחרים, and I have to consider those things. אז בטייבל זה ממש קשה לעשות. זה כמו אם יש לכם כזה family tree, you know, אם אני מסתכלת על האחות של סבתא שלי, אם אני מסתכלת על שורות, זה כמעט אותו דבר, איך שהמחשב ככה מסתכל על השורות של databases ו-tables ועושה indexing כל הזמן. זה לוקח הרבה זמן לעשות את הקפיצות וזה. אנחנו גם נראה את זה עוד מעט ב-hands-on, אתם תבינו קצת יותר לעומק אולי עכשיו. נכון, זה מבינים יותר איך שאנחנו נכנסים את זה קצת יותר. אוקיי, אז Neo4j זה native graph database. אז מה שזה, אז actually, God, I might let you take this one because my Hebrew is going to end up being in English. Hebrew is... Hebrew's going to end up being in English here. אז היינו צריכים אולי ולרב בהתחלה לעשות איזה אישור קו על מה הרקע הטכנולוגי פה. אני אצא מנקודת הנחה שרוב החברים פה מכירים את עולם הדאטה, את הבעיות של עולם הדאטה, את ההגדרות בעולם הדאטה, אז אם יש משהו לא מובן, תרגישו חופשי לשאול. אז אנחנו נייטיבים, מה זה אומר נייטיבים? זה אומר שכשהמידע נשמר על השרת, הוא נשמר בצורה גרפית, זאת אומרת שבמקום שיהיה לנו טבלאות ושורות, כשאני שומר את גל כאיזשהו נוד אצלי בתא בזיכרון, יחד ליד אותו נוד אני שומר מצביע בזיכרון שמצביע על העובדה שגל הוא וקרין הם חברים. אם זה מה שנשמר אצלי בדאטאבייס, שגל he's friends with קרין, אני כבר בתא בזיכרון שיש לי את גל ועליו אני שומר את כל הפרופרטיז כדי להשאיר אותו, אני שומר איזושהי הצבעה בזיכרון לקרין, ולכן מה שמאפשר לי שפעם הבאה שאני אבצע חיפוש, גם אם הוא חיפוש סבוך גרפי, זאת אומרת, שתן לי את כל מיליון האנשים שמקיפים את גל בדרגה 1 ו-2, 3, לצורך העניין אנשים שגרים בישראל, שגל יכול להיות קשור אליהם 2, 3 דרגות, אז יהיה לי מאוד קל לעשות את זה, כי בסופו של דבר מה שקורה מאחורי הקלעים זה קפיצה בזיכרון. וכולם פה מבינים שקפיצות בזיכרון, להבדיל מחיפוץ אינדקסואלי או איזשהו לייבל, סקן על טבלות, עורך ברמה של real time, אוקיי? אז בנוסף לזה שאנחנו נייטיבים, זאת אומרת שאנחנו שומרים את המידע הזה, כבר על השרת עצמו, אנחנו גם אסידים. אסידים, פעולה שהיא טרנזקציונלית, שהיא אסידית, זאת אומרת שכשהיא קורית, ואני מקבל עליה קומית, אני יודע בפעם הבאה שאני אבקר שוב את הדאטאבייס שלי, אני יודע שהפעולה הזאת כבר קרתה והיא תהיה שם. מה זאת אומרת? שאם קרין נכנסת לחשבון הבנק, ומשנה, מוציאה 100 שקלים מהעובר ושב, היא מצפה שבפעם הבאה שהיא תבוא, יהיה לה את העובר ושב המעודכן, ולא את אחד לפניו. יש הרבה מערכות שמתמודדות עם סקיילים גדולים, אנשים פה ציינו את ספארק, וקחו את קפקא וכולי, או חברות אחרות, שאומרות, אותי לא מעניין הדאטה הספציפי, מעניין אותי להתמודד עם סקיילים, כי הדאטה בעולם גדל בצורה אקספוננציאלית. אז Neo4j באה ואמרה, לא, אנחנו עובדים עם בנקים, עם governments, עם intelligence system, עם e-commerce, אנחנו לא יכולים לטעות והמידע חייב להיות אסידי. אז אנחנו משלבים בין פרפורמנס מאוד גבוה, עבודה עם סקיילים מאוד גבוהים, ועם זאת לשמור את אותה אסידיות. זאת אומרת שפעולה קרתה, פעם הבאה שאני אבוא, היא תהיה שם שוב. אז זה ככה אולי על הטכנולוגיה ועל הפלטפורמה שלנו. ציינתי כבר בעבר שאנחנו אופן סורס, זאת אומרת שאנחנו תומכים כמעט בכל הדרייברים שאתם מדמיינים, אם זה Java ו-JavaScript ו-C# ו-Go ו-Python כמובן, וכל מיני ספריות אחרות שהקהילה מוסיפה, כדי להתממשק ולכתוב אינטגרציות מלאות ל-Neo4j. אז אנחנו לגמרי ורסטיליים בשבילכם, אז רואים פה דרייבר ו-API פתוחים, יש לנו כלי ויזואליזציה, אולי נגיע להם בהמשך. זה הפלטפורמה. אני מרגיש שאני חופר, אני לא יודע. לא, זה טוב. אני חושבת גם, נגיד עוד משהו על ה-acidity, the acid transactions, the acidity.
the asset transactions, למה זה הכי טוב? בגלל when you store your data כמו graph, it's very bad אם יש לכם כאלו nodes, שזה לא מחובר למשהו, זה חצי transaction כזה, וזה יכול להרוס את הכל כזה, כי איך שהכל מחובר, זה הכי חשוב להבין, ואם יש משהו יש משהו שמחובר like something is missing, it's just not a complete thing, it can cause a lot of problems. As the asset transaction, עושה שהדאטה יהיה like good, clean, strong, complete data. Okay. Yeah. I think we're good, yeah. Okay, as this is a little bit more on the use cases, and איך שהחברות משתמשים בזה. There's some really, really cool use cases. These are the most standard. בדרך כלל, like, כשאנשים מסתכלים להשתמש בgraphs, they use it for one of these. So fraud detection, for example, which I think might be מה שגל הולך לעשות הדמו על זה. So fraud detection, בוא נגיד, אם יש מישהו שיש להם מספר טלפון, שגם אותו מספר טלפון של מישהו אחר, שיש להם אקאונט בכתובת אחרת, והם עושים טרנזקשן שמחובר, אתם מחפשים כזה fraud ring, זה לא מישהו שולח כסף למישהו וזהו, you know it's fraud. לפעמים זה מחובר וזה קצת distant, זה לא משהו שכל כך קל להבין שהכל כזה מחובר. ואם אתם רוצים לראות מי עוד שם, גם מחובר לאיש הזה באיזשהו דרך, indirect כזה, אז זה עוזר להשתמש בגרפס בשביל זה. ו-real time recommendations, יש, it's one thing to build recommendations שאם מישהו קונה את זה, ואז הם קונים את זה. אבל יש כאלו preferences, I mean, actually, Gal, you could probably talk about that one because of the eBay stuff and the also knowledge graph. אני בטוח שהחברות פה מבינות בשקף השני שהצגנו, על הקשרים בעצם בין אנשים, על יכולת ההמלצה, אם אני יודע משהו על מישהו והרגלי הקנייה שלו, או פריטים שהוא נמצא, או הלוקליזציה שלו. זאת אומרת שאם גל נמצא כרגע בישראל, כנראה שעוד אנשים מתעניינים במוצרים דומים לשכבת גילו ולסגנון חיים שלו ולעיר מגורה, ויש לי הרבה פרמטרים שאני יכול באמצעות מנוע גרפי להמליץ המלצה מדויקת כמה שניתן. לעומת זאת, בדאטאבייסיס אחרים, מאוד קשה לי להיות מדויק במה שאני ממליץ. יכול להיות שאני אגיד, וואלה, אם קנית את זה, יכול להיות שאתה אוהב את זה, אבל זה לא יהיה מבוסס דאטה בהקשר של הסימילריטי בין נוד שהוא גל וכל מה שמקיף אותו, לבין סימילריטי בגרף של משתמש אחר. אז אם לקחנו את זה כאי-ביי ככה, כדוגמה על רקומנדציה, זה ברור? אולי קצת החברות פה יגידו אם אנחנו איתכם או לא. גם צ'אט זה בסדר. אז מה הצמתים בגרף? במקרה של מערכת המלצות, הצמתים זה כנראה יהיה יוזרים, הצמתים יכולים להיות פרודקטים, הצמתים יכולים להיות קטגוריות, הצמתים יכולים להיות ערים. זאת אומרת שאם ניקח את הציור הזה שעכשיו בניתי ככה באוויר, אז יכול להיות שגל שהוא יוזר, הוא גר בעיר תל אביב, ובעיר תל אביב יש עוד אנשים אחרים שהם גם יוזרים, ויכול להיות שהעיר תל אביב מחוברת לישראל, ובישראל אני כבר קבוצה יותר גדולה, אבל בסוף גל קנה איזשהו נוד שהוא מוצר, והמוצר הזה עכשיו אני יכול לראות על כל הפרופרטיז של גל, אם יש עוד מישהו דומה אליו, כשאני אומר דומה, אני אומר סימילריטי באותם name value pairs שלו, בישראל, באותה לוגליזציה, יכול להיות שעם, לא יודע מה, עם היסטוריה דומה לקניות שלו, אני אדע בוודאות די גדולה להמליץ לו משהו דומה. אם תיקחו את ההמלצות של נטפליקס, שאני די בטוח של הרבה אנשים פה יש, אז זה לפעמים מרגיש קצת, אני בחיים לא אוהב את הסדרה הזאת, למה הוא המליץ לי על זה? כי עדיין מערכת ההמלצה מאוד מרגישה שהיא, טוב, אתה גר בישראל, כנראה שאתה אוהב את סדרת X. אבל זה לאו דווקא אומר את זה, זה לא מבוסס כמו באמת להבין מי אני עד רמה של הגיל שלי והחוויה שלי ומה עשיתי בעבר ומה את רוצה להמליץ לי כסדרה הבאה. והסיכוי שלה להמליץ סדרה יותר מדויקת, ככל שהוא מבוסס על אותם קשרים, הרבה יותר טוב מאשר שהוא מבוסס על טבלאות, באיזושהי צורה יחסית עיוורת. אתה גר בישראל, אז כנראה אתה אוהב לראות את הסדרה, אין לי דוגמה. Yeah. Not all people who love crime love all crime
I like crime. לא, זה מטורף שאתם הבאתם את הדוגמה הזאת עכשיו, בדיוק כמישהו שאני מכירה עובד על משהו לפתח בקטע הזה, של החיפוש של הנטפליקס. מערכת המלצה שם היא אחת הבדיחות במסדרונות ב-Neo4j, שהיא פשוט לא... כי היא לא מבוססת גרף, אז היא פשוט מתנהגת כאילו, היא אומרת לך, טוב, כנראה שאתה תאהב את הסדרה לא יודע, אייל גולן, אין לי דוגמה אחרת, אבל... ואז אתה אומר, לא, זה לא קשור אליי, למה המלצת? הוא אומר לך, מקום ראשון בישראל, וזה כאילו מרגיש מאוד מטופש. אפשר לעבור נראה לי לשקף הבא. אוקיי, אז אנחנו נדבר קצת על graph theory, אז כל הדברים שאנחנו מדברים על זה, על ה-graph, nodes ו-relationships וכל זה, זה בא the concept of graph theory, like the invention of graph theory. So, קודם אנחנו נסביר כאן מה זה graph. שאני פעם ראשונה שמעתי על graph database, אני חשבתי שזה כזה charts, ולא חשבתי על graph theory. As graph, I don't know if this is, do we talk about yeah, okay. So היה mathematician, Swiss mathematician in the 1700s, היה קוראים לו לנרד אוילר, והוא היה כזה, זה לא היה בעיה, אבל אנשים היו מדברים על זה ב-neighborhood, היה כזה land, the rivers and bridges, right? והוא רצה לדעת אם אפשר, like, to actually, is it possible to start on one piece of land, as there was like two floating lands and one big land around it, and bridges between everything. והוא רצה לדעת אם אפשר להתחיל במקום מסוים, באיזשהו במקום בלנד, ולעבור את הברידג', כל ברידג' פעם אחת, ורק פעם אחת, לא חזרה מעל הברידג', לעבור את כל ברידג' רק פעם אחת, ולחזור לאותו מקום שאיפה הוא התחיל. אז עם ה-7 bridges הזה, אי אפשר. אבל מה שהוא עשה, הוא עשה נקודה איפה שיהיה כל ה-land, והוא עשה קו איפה שה-bridges, ממש עם עיפרון, הוא צייר את זה, ואז הוא לקח את העיפרון שלו, והוא הלך מנקודה לנקודה השנייה ולנקודה השלישית, והוא עושה כזה גרף. אז זה בצד ימין, איך הגרף שלו נראה, ואז הוא עושה גם פורמולה לזה. So what a graph, so this was the invention of graph theory. They call the Eulerian circuit. אם אפשר ממש לעבור each bridge once, or each line once, ולחזור לאותו מקום עוד פעם, as it fits into the Eulerian circuit. And there's a formula behind it. But this is the idea of a graph. So what a graph technically is you have nodes, these are the circles, right? Or they're edges and vertexes in the graph theory. As יש לכם like the, you know, nodes, דברים, it's anything. It's a person, a place, a thing, an idea. ואז יש קווים between them, like the edges. I'm sorry, the vertexes, where how are these things connected to each other? So that's the idea of a graph shape. That's the relationships in Neo4j. Do you want to add something? No, it relates to the what a friend here said about the graph theory. Usually it's in, you know, in universities, and they study that. So yeah. So this is why, זה למה אני מתה על Neo4j, בגלל שאני חושבת על העולם, אני ממש חושבת שהכל כזה מחובר. There's a really good show on Netflix called Connected, by the way. You should watch it. It's a new one. אבל הכל ממש מחובר, like, you know, when you look at this, you're like, everything's connected to one another. יש כזה idea once you see a graph, and you see graphs everywhere. הכל מחובר כזה. וזה ממש קשה לחשוב like, אפשר לעשות query without context of all the things. But yeah, a lot of things are connected. Everything in our world is a graph. Okay, so Gala, do you want to take this one?
This is like... אני מקווה שרובכן מכירות את עולם הדאטאבייס הרלציוני, שבערך נמצא פה כבר כמעט 50 שנים, אני מאמין, שבעצם אומר שיש לנו את המידע שמור בעמודות ושורות, זאת אומרת שכל שורה יהיה איזשהו, נקרא לו אובייקט, והעמודה נקרא לה מאפיין מסוים, בדרך כלל יש לי איזשהו מפתח שייתן לי ייחודיות לאותה שורה, אחרת אני לא אוכל להבדיל בין שורות. אז בעצם אנחנו רואים פה 4 צבעים שונים, אנחנו אומרים, טוב, זה הכל יפה וטוב ושמור אצלי בדאטה, אבל אני רוצה לדעת גם מה הקשרים בין 16 העיגולים האלה שנמצאים על הגרף. ובעצם הנקודה שגרף דאטאבייס בא ואומר, הוא אומר, אוקיי, יש לי גם את המידע עצמו, זאת אומרת, גם את המידע שאתם מכירים מדאטאבייס רלציוני, עכשיו אני גם מבין את התקשורת, את הקשרים האלה, שבין אותם נודים. אם דיברנו קודם על eBay וראינו את הדוגמה של purchases וכולי, אני יכול להבין שלא רק שיש לי פרודקט ויש לי יוזר ויש לי ערים ומדינות וליסטינגים, אני יכול להבין גם שגל קנה את זה, וקרין גרה פה, ובמדינה אחרת יש ליסטינג שפורסם בו. זאת אומרת, הקשרים האלה מוסיפים לי איזשהו value נוסף, שהוא לא היה לי עד כה מבחינת מערכות databases שהיו קיימות. עד ש-Neo4j לא באה ואמרה, ניקח את תורת הגרפים הזאת של אוילר, נבסס עליה דאטאבייס אמיתי שמאפשר לי לשמור את אותם ריליישנשיפ בזיכרון, לא הצלחנו לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו הריליישנשיפ עצמו שמור, ואני יכולה להריץ עליהם שאילתות מסובכות יותר. אז אפשר באמת לשקף הבא. אני דווקא חשבתי בדיוק על like a use case that's like an example. אם יש שני אנשים שגרים באותו בית, ומסתכלים על אותו דברים באמזון, you know, I don't know, mattress or something, ואחד מהם קונה את mattress, right? It's like, you have to consider, is the other one living with them? Who else lives there? Did they also buy it? הם לא צריכים כל מיני, הרבה mattresses, right? You need one. So, that's like kind of a way to look at it, where the connections are important. Okay, so this is kind of the history. Yeah. Right? Go ahead. התחלנו באמת מדאטאבייס טרדישיונל פה, כאילו מסורתי, אבל בתכלס הדאטאבייס הראשונים שהגיעו, היו בעצם עמודות, המטרה הייתה לשמור את המידע בצורה טובה, שנוכל לבוא, לשמור אותם, ובעצם ריטריב שלהם כשאנחנו נצטרך אותם. לאחר מכן הגיעו מערכות חדשות בערך באזור 2006, 2007, 2008, שבא ואמרו, הסקייל בעולם הולך וגדל בצורה אקספוננציאלית, אנחנו מבינים שהאינטרנט is here to stay, אנחנו צריכים להתמודד עם הרבה מידעים, ואותם ג'וינים שכולכן מכירות, אותם ג'וינים של מעל 3-4 ג'וינים, אני כבר מתחיל לחשוב על מספרים עצומים, זה הרי בסופו של דבר כל ג'וין כזה הוא מכפלה קרטזית בין טבלאות, ואני בא ואני אומר, אני לא מצליח לסיים את זה בריל טיים, אז באו ואמרו, בואו נבנה מערכות שכן יכולות. אתם מכירים בטוח את הדופ, אתם מכירים את ספארק, אתם מכירים את קסנדרה, יש הרבה חברות שבאו ובעצם פתרו את בעיית הסקייל, אבל אף אחת מהם לא פתרה את ה-relationship בין אותם אישיות, ועם זאת לשמור על הפרפורמנס. אז בעצם הוורטיקל האחרון ש-Neo4j מוסיפה, גם אומרת שזה real-time connected insights, וגם את אותם relationship שקוראים. אני מקווה שזה ברור. אולי נעשה, קרין, maybe we'll take questions now, like 2-3 questions? Or okay. We can finish that slide and then do that. Yeah. You do that. Okay. Well, you cover this one. I think you kind of talked about it. כן, אז רק תוספת קטנה פה. היום אתם עובדות עם דאטאבייס רלציוני, עם MongoDB, עם DocumentDB, זה לא משנה, עם מה שתעבדו, בעצם אתם יכולות היום, יש יכולת חדשה, לזרוק את הכל ל-Neo4j, ובעצם למצוא את אותם חיתוכים גם בין דאטאבייסס שונים, שעד כה לא היה לנו את האפשרות לעשות את זה. זאת אומרת, אם הייתה לי שאילתה, המנהל שלי אומר לי, אני רוצה לדעת על המידע הזה שנמצא במונגו. הייתי צריך ללכת למונגו-DB, לשרת שלי, לתשאל אותו, לקבל ממנו מידע, והוא היה אומר לי, אני עכשיו רוצה מהדאטאבייס הרלציוני שלנו לקבל תשובה אחרת, הייתי מקבל משם תשובה. מה קורה אם אני רוצה למצוא את החיתוכים בין אותן מערכות? הייתי צריך לכתוב מערכות ETL סבוכות, או להכניס את כל הדברים האלה לאיזשהו מקום חיצוני וכולי. Neo4j בא ומשרת את מה שאנחנו קוראים לו בעצם איזשהו דאטה לייק שכזה. יכולים לקחת את כל המידעים מכל מיני מקורות שונים, לזרוק פנימה, ולהתחיל לחבר אותם אחד לשני, ואז יש לכם בעצם ורסטיליות למצוא ריליישנשיפ בין הכל להכל.
זהו, אז... Maria, do you want to raise some questions או משהו כזה מהחבר'ה, או מה שמרגיש לכם? מישהי יש לה שאלה, רוצה להתעניין במשהו, משהו שאמרו, משהו שלא ברור. אני אשמח להבין, נניח שעכשיו אני משתמשת בדאטאבייס מסורתי, ויש לי את כל מה שבניתי עליו, את השאילתות, ואז אני מתממשק הלאה לדאונסטרים, ואני עוברת ל-Neo4j. אז בעצם השינויים שצריך לעשות הם רק ברמה של השאילתה, או שזה דאונסטרים גם repercussions? אז המידע שבסופו של דבר את תביאי לנו לתוך Neo4j, את תוכלי לשמור אותו בצורה כזו שתאפשר לך בעצם לקבל תשובות בשאילתות, אבל תשובות חדשות. לצורך העניין, כשהבאת את המידע מדאטאבייס רלציוני, לא ידעת על הקשרים בין אותם ישויות. מה שאני אומר זה, קחי נגיד דאמפ שלם של הדאטה שלך באיזשהו CSV לצורך העניין, קחי 1,000,000 שורות, תזרקי אותו לתוך Neo4j, אבל בזמן ההזרקה תגידי לי גם גל, כל פעם שאתה רואה שגל תושב חיפאי, ושדורין תושבת חיפה, אני רוצה שתיצור ביניהם relationship lives in the same city. או אני רוצה שתיקח את העיר חיפה, תיצור נוד בעיר חיפה, ותצור בין גל, lives in חיפה, דורין lives in חיפה. ואז אני כבר מבין שגל ודורין יש להם איזשהו קשר אחד לשני. ועד עכשיו מאותו דאטה-סט של CSV לא באמת ידעתי להגיד את זה. אז אם אני ממליץ לך, אל תפגשי את Neo4j רק בקצה, כבר מהרגע הראשון תקחי את הדאמפ שלך ממקום אחד שאת רוצה, שימי אותו ב-Neo4j ותתחילי לעבוד על הריליישנשיפ האלה, ואז כמובן תתשאלי ותקבלי את התשובות שתרצי. אני מקווה שזה עונה, יכול להיות שטיפה גלש. תודה. הייתה לנו פה עוד שאלה בצ'אט, אתם יכולות להרגיש חופשי, כי זה חצי שיחה פה גם. האם פייסבוק משתמשת ב-Neo4j? אז לא באופן מוצהר, אנחנו יודעים שהם משתמשים, אבל לא באופן מוצהר, וגם פייסבוק יש את הדאטאבייסס שהם בדרך כלל מפתחים בעצמם. אבל זה גרף. כן, it is a graph, אבל... graph. So it's a good connection that you made in your mind to think that Facebook's using it. בדיוק. זה גם גרף... לינקדאין משתמש. אני שאלתי את זה באמת, רציתי להבין למה לא נתתם את פייסבוק. יש לי עוד שאלה, רק לוודא, גל, אתה אמרת שזה משנה בעצם בתור דאטה לייק, כאילו רציתי להבין האם זה בא להחליף את MongoDB או איזשהו SQL, או שזה בא מעל כאיזשהו שכבת דאטה לייק, לאבסטרקציה, משהו. זהו, אז זה לא, אז אחלה שאלה, זה לא אף אחד מהדברים, אנחנו לא באים להחליף את MongoDB, MongoDB הוא Database Documenty, זאת אומרת שיש לך דוקיומנטים, את רוצה לשמור אותם as is. אנחנו לא באים להגיד שאנחנו במקום, אנחנו באים להגיד שאנחנו מוצר, אנחנו פלטפורמה אחר. זאת אומרת, שמה שאת משיגה מ-Elasticsearch זה כנראה מנוע מבוסס חיפוש שנבנה על ידי סולר, ואנחנו אומרים, לא, אנחנו דאטאבייס שבו שומרים רילציות, שבו שומרים נודים ורילציות בין אותם נודים. בדרך כלל, יש הרבה חברות שאומרות, וואלה, אני גם ככה כבר, יש לי Neo4j, בואו נשתמש ב-Neo4j בתור דאטה לייק, שזה מתחבר לחלק הראשון של השאלה שלך, אז הוא אומר, אני לא צריך את Elasticsearch, כי אני יכול לשים את כל המידע שלי ב-Neo4j, Neo4j אני יכול גם לאנדקס את אותם נודים מבוססים סולר, שזה בעצם, בסוגריים, מה ש-Elasticsearch עושה רק מרוויחה על זה כסף, אז אני יכול פשוט לייתר את השימוש באלסטיק או במונגו. אנחנו לא אומרים שאנחנו במקום, אנחנו בדרך כלל חיים איתם דווקא ביחד ובשלום, אבל אתה יכול להפוך את Neo4j לדאטה לייק שלך, ואז בעצם הרווחת פעמיים. זה מה שאני ממליץ ללקוחות שלי לעשות, במקום לשמור את כל הדאטאבייסס השונים האלה. גם דאטאבייס רלציוני, אנחנו לא באים ישר להחליף אותו. אם היית אומרת לי שאת מנהלת בית ספר, ויש לך 100 תלמידים ו100 מורים, ולא יודע מה, שני מגרשי ספורט עם 10 שיעורי ספורט. הייתי אומר לך, דאטאבייס רלציוני זה אחלה, 4 טבלאות, אם תעשי איזה ג'וין בין איזה תלמיד לומד באיזה כיתה, אחלה באחלה. אבל העולם שאנחנו נכנסים אליו, כל עולם הדאטאבייס עם הסקיילים הגבוהים, דיברתם על פייסבוק, על eBay, על לינקדאין, על נאסא שהיא לקוח שלנו, כמעט כל חברה, רפאל, אלביט, כל חברה גדולה שאתם מדמיינים את כמות הדאטה שהיא צריכה היום, as we speak, להתמודד איתו, דאטאבייס רלציוני, בגלל העובדה שהוא עושה ג'וינים כל כך סבוכים, הוא לא יכול לעשות את זה, ולכן הרבה חברות אומרות, no more, אנחנו עוברות לפלטפורמות חדשות ואחרות, ו-Neo4j באה ומציעה את זה חלק מאותן אלטרנטיבות. תודה רבה.
אז אפשר להמשיך, או שיש עוד שאלה? Okay, we move on, I think, Rin, for now. Yeah. So graph data modeling, as מה שקורה when you start using graph databases, זה השאלות that you're asking your database, זה יכול להשתנה קצת, בגלל שאפשר לעשות דברים עם graph database שממש אי אפשר לעשות ב-relational database. Like, you could do something you're looking for a jump that's 10 hops, like ממש, 10 joins, אי אפשר לעשות את כזה דבר ב-relational database. אז השאלות שאפשר לשאול את הדאטה, את ה-database, זה משתנה קצת. אז בגלל זה, צריך קצת לחשוב לפני שזורקים את כל הדאטה לתוך Neo4j, על מה השאלות ואיך לעשות את המודלינג שיהיה הכי טוב for the questions. So part of it is זה עובד עם כולם כזה ביחד, בגלל שזה ממש על ה-solution. Actually, Gal, you can talk about this one. I'll let you handle this since you do this stuff. Sure thing. אז בעצם המידע שאלה החברה פה דורין, באמת, המידע שלי נמצא כעת בדאטאבייס רלציוני, ומתישהו אני רוצה להעביר אותו לדאטאבייס גרפי. הפעולה הזאת היא לא פעולה כל כך טריוויאלית, משום שהיא דורשת בעצם עיצוב מחדש. אין לי תרגום למילה מודלינג בעברית, אולי מישהו יודע שיגיד. אני בעצם מעצב מחדש את המבנה הנתונים שלי, זאת אומרת שאם עכשיו אני ודורין גרים באותו עיר, עד עכשיו זה לא היה reflected בשום טבלה, אני צריך לבוא ולחשוב איך הולך להיראות אותו מודל גרפי אצלי ב-Neo4j, אחרי שאני מעביר את המידע. אז לכן, מה שקרין מתארת פה, היא אומרת, אוקיי, זו פעולה שבדרך כלל מערבת הרבה גורמים, הרבה סטייק-הולדרס. נמצאים שם הביזנס אנליסט, שבאים ואומרים לי, גל, תקשיב, אתה בתור לא יודע מה, ארכיטקט, אתה בתור פרויקט לידר, אני צריך ממך את התשובות לקוויריז הבאים. כמה פעמים קרין ביום נכנסת למוצר הזה והזה. כמה מוצרים באי-ביי קרין רואה כשהיא עושה את הפעולה הזו והזו. אז כשאני חושב על המודל, אני צריך בסוף שהמודל ישקף שיש לי קרין שהיא יוזר, שיש לי פרודקט ועליו יש מספר views, שיש לי קשר, relationship, בין קרין לבין view של מוצר. אני צריך לחשוב על המודל הזה בגלל שהביזנס אנליסט שאל אותי איזושהי שאלה עסקית. בא הארכיטקט ואומר, גל, יש לי כרגע MongoDB ויש לי אלסטיק, אין לי את הדאטה, אז מאיפה אתה רוצה שאני אעביר לך אותו? אז הוא אומר לו, בוא נחשוב ארכיטקטונית, איך אנחנו בונים ETL, שמביא את המידע הזה מ-API'ים אחרים, זורק אותו ל-Neo4j, ואז אותו מודל מקבל את המידע שאני מזין. מגיע המנהל, הוא אומר, אוקיי, תקשיב גל, הכל אחלה וטוב, אבל כמה זה יעלה לי? זה יעלה לי ככה, זה יעלה לי לפתח את זה, איזה צוות יהיה מעורב, יש פה גם התערבות ניהולית. פרויקט לידר, הוא צריך לדעת איפה הפרויקט עומד לו. כל הפעולה הזאת של המודל, כאשר אני בא ומתחיל לעבוד עם עולם הגרף, לוקח את זה מהדאטאבייס הרגיל שאתם מכירים, אנחנו קוראים לה גרף דאטה מודלינג, זה בדרך כלל סשן שהוא מורכב, הוא חשוב, הוא בדרך כלל נעשה איתנו ביחד, אלא אם כן זה גרסאות אופן סורס, כמובן אתם עושים את זה בבית, אבל לכן באנו ושיתפנו את זה איתכם. הפעולה הזאת של למדל את המודל שלכם בצורה גרפית היא פעולה סופר חשובה. Yeah. אבל... Go ahead. No, there was something I was thinking about. הדבר שהכי יפה ב-Neo4j, אני חושבת, it's very intuitive. So if you go to like a board or, any place like a whiteboard, you draw your data model. You say, okay, I have customers. You can draw a circle and you can make a face in it, a happy face. Like, these are my customers. And then you have, an arrow, they make a purchase. Like, you can draw the model. And the same way you think about it is the way it is actually modeled for the most part. But then you have to consider which things you make nodes. There's also properties, things like that. We're going to touch into it. אבל זה למה זה טוב לחשוב על זה, like, holistically. אבל זה ממש intuitive. Like, the way you see it is usually the way it is laid out. But there's a lot of things to consider. Okay, I'm going to skip this one. I don't think right? We can go ahead. I think we can skip the graph data modeling. I think it's a little bit on the side, and we can go ahead for the demonstration if that's okay with well, I wanted to show like some of. Okay, maybe one example. Well, I wanted to show. Yeah, we can skip some of this stuff.
Okay, but I do want to show like the basic data model. Do we have that in here? I think, yeah, this one is a good example. Okay, so basic data model in Neo4j is you have a node, right? That's like a person, place, thing, idea, anything that is a noun, a thing. And then you have directional relationships. אז איך שמחובר, וזה גם בא עם direction. And there's things actually in the modeling, I think this stuff is it's actually kind of good. But, so see, you have directional relationships. This is saying not to do it both ways, but didn't we have the node one here with the, oh, that's the cipher thing, right? Yeah, I think we can see. I think it's better. Yeah. Are we meant to be seeing any slides now? Do you not see slides? No, I'm seeing, but she skips them pretty quickly. But Karine, I think I'll skip the graph part and move on because we're at the top of the hour and we want to see the demonstration and some cipher. Okay. Is this, do you guys see the law enforcement one, at least? Yeah, we do. Okay. I just want to show the basic cipher query language stuff. Okay. Okay, so this is also important. So, it's very different from relational databases and graph. So one is the query language, okay? בדרך כלל משתמשים בסQL for querying data. הבעיה שSQL זה לא כל כך בנוי לעשות connected data queries. So there's a language that דווקא Neo4j התחיל את הלנגויג' הזה, it's an open language, it's called Cypher. ב-Cypher זה SQL for connected data. אז זה יותר בנוי כמו, like, לחפש כזה patterns, איך אומרים patterns בעברית כזה? תבניות. תבניות, okay. So תבניות, you know, ב-SQL זה יותר כזה, like, give me this. ב-Cypher אפשר יותר לשאול שאלות שכזה יותר ambiguous, מחפשים משהו שמחובר למשהו ולא כל כך יודעים בדיוק מה מחפשים לזה, זה גם Cypher זה גם טוב לזה. ודברים like shortest path, איך מגיעים לפה, והכי קצת, you know, the shortest path, דברים כאלו, Cypher זה בנוי לזה. אז Cypher is a declarative language, ויש אותו keywords, like the match, where, and create clause, which I think are pretty straightforward. אני חושבת שזה קצת קל להבין. וזה בנוי ASCII art, אז זה כמו ASCII art, אז זה ממש, ה-language ממש נראה כמו a data model. Let me see if there's a, okay. So does this have a query in here? So first you have nodes. These are the nouns again. And then you have the relationships. So these nouns, they can have labels. So like what kind of node? For example, if you have database של סרטים, okay? You have actors ויש לכם directors, like, or producers of movies. כולם אנשים, אבל השחקנים והproducers זה אנשים אחרים כאלו, right? So like, אפשר לעשות שזה different types of nodes. אבל גם אפשר לשים properties בתוך הנוד, שמסביר מי זה, או like, דברים שלא כל כך חשוב ל-query, אבל אינפורמציה שצריך, like, to have there. And then, ויש גם relationships, like I said, directions, וזה איך שזה מחובר אחד לשני. וגם ה-relationships, אותו דבר, אפשר גם לעשות types of relationships, right? So, אם מישהו רואה איזה סרטים, like בנטפליקס, for example, מישהו רואה סרט, או rates a movie, לשים like 5 stars או משהו, אפשר have like relationships to the different type of relationships, וגם ה-relationships, גם אפשר לשים weights, like values, אפשר לשים date and time, אפשר like geospatial information, like location, and then other properties. So, אם מישהו
like, rates a movie 5 stars, אפשר לשים את זה ממש בתוך ה-relationship, instead of just somewhere else. So if you're looking for like the highest rated, you can actually do the calculations based on value and things like that. Do you want to add to that? Go. No, I think, נראה לי שזה אחלה, אתם... Yeah. This is the last one I wanted to show of like the query. מבינות את העולם של סייפר, או בעצם למה הוא מזכיר, או מה הוא נראה, מה הוא דומה, למה הוא משרת? I just want to show this one, because this one I think is important. As a cipher, like how it looks as a query language. So your nodes are in parentheses, like see the A and the B here. And then the relationships are actually arrows and brackets. So that's like what the cipher query language looks like. So that's like a basic high level of how you see it. So it's very intuitive. Okay, A likes B, A likes C, right? And I think it's good. I think we can talk if you want to do the. Do you want to do the demo? זה היה דוגמה לשאילתה עכשיו? כן. You know what, Karin? Before I do the demo, which also has queries, maybe, no, go back like, no, no. Yeah, I think this is good. Up. Which Stop. one? This one? 19th returning property value? This one? This is okay. Yeah, this is also okay. Whatever. Which one do you want? This one is cool. נגיד ניקח את הדוגמה הזו של שאילתה. בוא, בגוף חופשי, בוא נמצא את כל הסרטים ששוחררו בשנת 2003, ויש להם את הכותרת, נראה לי זה התרגום, Free Your Mind, ובוא ונחזיר את הנודים האלה, שנבחר אותם בעצם, שנקבל אותם ליד, ונוכל אחרי זה לעשות אותם, לא יודע, להחזיר את זה לאפליקציה, להחזיר את זה למשתמש, מה שתרצה. אז אני יכול לראות בדוגמה למעלה, דוגמאות זהות, אבל זה קצת סינטקס טיפונת שונה, אבל אתה יודעים מה, אני אסתכל בדוגמה למטה, אני אומר לו match, שאתם מכירים את זה אולי מ-SQL בעולם ה-select, אומר לו כאילו match, תשווה או תמצא את כל ה-movies, כי ככה זה עם M גדולה, זה ה-label מסוג movie, אני נותן לו אליאס עם M קטנה, ואומר לו, תקרא לזה מעכשיו, במקום שאני אגיד movie, תקרא לזה M קטנה, ה-where, אתם מכירים את זה מ-SQL גם, כאשר where, השדה released על אותו movie שמצאת מלמעלה, שווה 2003, זאת אומרת שהוא שוחרר בשנת 2003 כפי שביקשו, and כמובן אתם מכירים, conjunction כזה, והטגליין שלו הוא free your mind, ובסוף אני אומר לו, return M. אז השאילתה מאוד מאוד פשוטה, היא מאוד מאוד מזכירה איפשהו בין SQL לקצת לפייתון חצי-חצי, ויחסית מאוד מאוד ברור. זה עוזר, נוגה? כן, תודה רבה. אז החצים מקודם, זה היה יותר חשה, או שזה היה גם... לא, זה גם חלק מהסינטקס. בואו נעבור another slide. another one. אוקיי. עצרי פה. אז אנחנו רואים פה שתי שאילתות. אחד, נגיד, ניקח את החלק העליון. אני מבקש match, תן לי את כל אלו, שפרסונים, זאת אומרת, אני קורא לזה P כאליאס, אבל מסוג פרסון, כל הפרסון בגרף שיש לו קשר, leaves at, ככה נקרא קשר, באיזשהו רזידנט. אני לא יודע רגע איזה רזידנט הוא עדיין גר, אני מחפש קשרים שפרסון גר ברזידנט מסוים. אם תסתכלו במודל למעלה, אנחנו בעצם רואים את הדוגמה הזאת שיש פרסון צבע כתום, שהוא leaves at location אחד, ופרסון כחול שגם גר איתו באותו בית. בסוף אני אומר, תחזיר לי את השם של אותו P, של אותו פרסון, אבל את האדרס של אותו H, של הרזידנס. אז מה שאני אקבל זה שם וכתובת של אותו אדם, למרות שמאחורי הקלעים היו פה מעורבים שלושה דברים, גם פרסונים, גם ריליישנשיפ וגם לוקיישנס או רזידנס. בחלק השני, למטה, אני אומר, אני לא יודע את הקשר בין פרסון לבין רזידנס, אני משאיר את זה כשני קווים, כאילו אני לא אומר לו lives at. אני אומר לו, תמצא לי כל מיני פרסונים ואיך הם קשורים לרזידנט. יכול להיות שיש עוד קשרים, לצורך העניין, נמצא כעת ב, או גר ב, או לא יודע מה, ביקר ב וכו'. אוקיי? אז זה מאפשר לי עוד ורסטיליות על מה אני שואל בתוך הגרף שלי.
נראה שזה ברור. אפשר להתקדם. תודה. שנייה, רק רגע. זה שאתה כאילו משאיר את זה ככה, שני קווים, זה יראה לך אחר כך את הקשר ביניהם, פשוט? כן. אם אני אבקש אותו, אני פטרן לא ביקשתי. זו דוגמה מעולה מה שקרין נמצאת עליה כרגע, כי אני בעצם נותן לאקטד אין באמצע שמודגש בבולד, אני נותן לו אליאס שהוא ריליישנשיפ, אני קורא לו רל, ואני מבקש אותו בריטרן, תחזיר לי את אותו פי שזה פרסון, תחזיר לי את הריליישנשיפ הזה, שהוא אקטד אין במקרה הזה, אבל אם לא היה לשם בכלל, אם לא הייתי מגביל אותו שזה יהיה מסוג אקטד אין, הוא היה מחזיר לי כל מיני דברים, אז יש לי שם רל, ובסוף יש לי M שהוא אותו מובי, שכנראה מפולטר על ידי טייטל שקוראים לו The Matrix. אחלה, תודה. דרך אגב, שאלה קצת לא קשורה, אתם תשלחו את המצגת אחר כך? יש אופציה לזה? אפשר לשתף אותה, זה לא בדיוק לשלוח כמצגת, אבל... כן, משתף. כן, אנחנו נוכל לשתף. אחלה, תודה. יש לי גם שאלה. קודם קרין אמרה שיש טיפוסים שונים, נגיד שיש פרסון ויש אקטור ופרודיוסר וכל זה, אז יש איזשהו קשר היררכי ביניהם בדאטאבייס? כאילו, יש דרך לעשות היררכיה? זה לא... זאת אומרת, הגרף הוא עקרונית שטוח, אלא אם כן את תתני לו משמעות של מנהל, עובד, תת-עובד או מנהל בכיר. אז אם את לא תכתבי את זה במודל שדיברנו קודם, באותו מודל שאת בונה את הגרף, את תצטרכי להגדיר שגל עובד אצל קרין, וקרין עובדת אצל, לא יודע מה, אצל גל 2, והוא עובד אצל מישהו, ואז אני רואה את ההיררכיה כאשר אני אבקש, תן לי את כל המנהלים שעושים משהו אחר. אבל עקרונית, הגרף אמור להיות שטוח אם אני אשאיר אותו שטוח. אוקיי? אוקיי, תודה. יש שכבה אחת שכזה. אתה רוצה לעשות את הדמו, או אתה רוצה שאני... Which slides do we have left with? And then maybe I'll start the demo. This is from the sandbox. Right? Yeah, you can move ahead. Yeah, demo. It's okay. demo. Perfect. Okay, I'm going to stop sharing. Yeah, I'll do the sharing. You need to allow me now. Do you have the ability to do it? I have the ability to do that. Maybe time for questions, אם יש לכם חברות. לא, אין לנו? אולי שם, מתי לא מומלץ להשתמש בגרף דאטאבייס? Good question. Very good one. Good question. You want to take this? I'll take this. You could take it. Go ahead. אוקיי. ציינתי, נגיד בדוגמה קודם על באמת דאטאבייסס קטנים שאין להם בעיה של מורכבות, אין להם בעיה של מורכבות לא מבחינת הסקיילים ולא מבחינת החיתוכים, הריליישנשיפ לא מעניין אותך, יש לך טבלה ואת שומרת בה את כל המידעים בצורה של עמודות ונוח לך וקל לך, אחלה. אם את מחפשת לבנות מנוע חיפוש ולא מעניין אותך הרילציות, יש מנועי חיפוש מעולים כמו אלסטיקסרצ' ואחרים, תלכי לשם, לא הייתי משתמש בזה בשביל Neo4j. Neo4j בא להוסיף את הפונקציונלית הזאת של אותה ריליישנשיפ בין האישויות, שאם תקחי את ה-COVID לדוגמה, אם תקחי social networks, תקחי בנקים, תקחי governments, שמעניין אותם איך אנשים קשורים זה לזה, e-market, financial institutions, כמעט כל דבר כזה מעניין אותם, הקשרים בין אנשים כדי לאפשר בעצם לענות על שאלות עסקיות חזקות וטובות יותר. ולא בסך הכל אני צריך לשמור 100 חיילים, מי יעשה את האימון בתאריך הזה, ומי יעשה בתאריך הבא. שזה אני יכול לעשות כמעט בכל דאטאבייס אחר. אבל שזה עונה. שאלות נוספות? כן, תודה. זה היה, את האמת, ברור מה שאמרת כרגע, שזה ברור שזה משתמשים בגרפים בשביל לדעת יותר על הקשרים ספציפית, אבל האם יש המלצה שלא להשתמש בזה, כי מה, זה לוקח יותר זמן, כי זה לוקח יותר מקום, או שזה אפשר להשתמש פשוט בהכל, זה... בגדול, אם זה חברה עסקית מדברת, אז את יודעת, יש פה עלות מסוימת שיש חברות שיעדיפו לא לעשות אותה, אבל אם זה ברמה של אופן סורס, אז אמנם אין עלות, אבל יש פה כרטיס כניסה יחסית לא טריוויאלי, כי רוב האנשים היום לא מכירים את העולם הגרפי עדיין,
תורת הגרפים מסובכת להם, השמירה בזיכרון, הקונפיגורציות מאחורי הקלעים, ללמוד את סייפר כשפת תשאול. אנשים צריכים להכיר טיפה ג'אווה אם הם רוצים לחבר את זה לדרייברים ולהבין. יש פה איזשהו כרטיס כניסה טכנולוגית טיפה יותר מאשר, וואלה, הלכתי ל-AWS, הרמתי מכונת, הרמתי דאטאבייס רלציוני, הכנסתי את השורות ואת העמודות, ביי ביי. זה לא עד כדי כך טריוויאלי, יש פה טיפה יותר, כי כמו שאתם מרגישות, יש פה פלטפורמה טכנולוגית מאוד מאוד חדישה. אמנם אני רואה אותה כטריוויאלית לחלוטין, ואני אוהב לקרוא, ודוקומנטציה כתובה היטב, עוזרת לי ועושה לי את החיים הרבה יותר קלים, אבל חוץ מזה לא הייתי אומר לך שיש איזושהי סיבה לא להשתמש בה. הבנתי. אוקיי, תודה. דרך אגב, לאדם פרטי נגיד, שאני עכשיו רוצה לבנות משהו, ויש לי את הידע בדברים האלה שצריך. כן. יש איזושהי המלצה של כן, פחות, כאילו להשתמש בזה, במקרים מסוימים, או ש... בגדול, אם את אדם פרטי, אנחנו ממליצים לסטארט-אפים גם לעשות את זה, ואין איזושהי מניעה. משהו ספציפי. אחלה, תודה. בכיף. אפשר להתחיל, אז בעצם קרין, it's okay to do the demonstration? Yep, totally. עוד שאלונת בצ'אט, אם תוכל להתייחס בבקשה? בצ'אט, כן. אנחנו מדברים על השאלה של בת שבע, מה לגבי דאטאבייס של שדות טקסטואליים גדולים, למשל ניסיון בעבודה, חשוב לי לדעת הקשרים, אבל גם חשוב לי הטקסט עצמו. אז שאלה מצוינת, אז דיברנו טיפה על Elasticsearch, אז גם השדות עצמם יכולים להיות מונדקסים בשביל שנוכל לחפש בתוכם. מה שאנחנו קוראים לו full text search. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו יכולים לבוא ולפרסס את המידעים, יש לנו indexes שמפרססים, parsers שמפרססים את המידע שנמצא באותו שדה, הוא מונדקס מאחורי הקלעים, ושאז שאת מחפשת משהו, יכול להיות שאנחנו נראה את זה תכף על בלום. קרין, please remind me to show full text search for בלום, ואז בעצם את יכולה לשמור מידעים ולחפש אותם כמעט חופשי לחלוטין, גם על טקסטים, אוקיי? את יכולה ליצור הקשרים בין טקסטים. זה עונה לך בת שבע? תני לי איזה פרובלים, כן, אני פשוט לא רואה את האנשים. אוקיי. אתה רואה את הצ'אט? כן, את הצ'אט אני רואה, אני פשוט לא רואה את האנשים. Noga, does Neo4j support sharding, data replication, etc? Yes, it does. מאז תחילת 2020 בערך, Neo4j 4.0 יצא לאור עם גרסה שבעצם מאפשרת שרדינג. מה זה בעצם שרדינג? שרדינג זה בעצם לחלק את המידע בין שרתים שונים, כך שיאפשר לי בעצם איזושהי, נקרא לזה, אופציה לגדילה, סקיילינג לגדילה הוריזונטלית ולאו דווקא ורטיקלית. עד אותו רגע Neo4j היה חזק בגדילה ורטיקלית, זאת אומרת שתגדיל את השרת, תגדיל את היכולות עליו. אולם, למרות שיש לנו את היכולות לעשות את שרדינג, אנחנו אישית לא ססים וממליצים ישר למשתמשים ולקחות להשתמש בשרדינג, מהסיבה הפשוטה ששרדינג עולה מחיר מסוים. מה המחיר? שאם יש לי 1,000 שרתים, הם גם צריכים לנהל איזושהי שיחה ביניהם. כל פעולה שקורית על אחד השרתים, קרי צריכה להתנהל איזושהי שיחה ולקבל איזושהי תובנה או הבנות, אם זה קומיטים ושינויים בדאטה בין כולם. הדבר הזה יוצר לייטנסי מאוד גדול, והשיחות האלה הן הרבה פעמים מועדות לפורענות. לכן, רוב הדאטאבייסס, רוב החברות שיש לנו, אנחנו תמיד נמליץ להם להשתמש במינימום שרתים שהם חייבים, וככל שהתקציב יתאפשר, היום בעולם, בטח ה-SSD, אבל גם ה-RAM הוא יחסית זול, כשיש לנו את הכל כבר בקלאוד, הדברים יחסית זולים, הייתי אומר לכולם, תגדילו את השרתים, תגדילו את הזיכרון, במקום ללכת עכשיו ולהוסיף עוד ועוד ועוד שרתים אמנם זולים, אבל אז אני משלם הרבה מחיר בלסנכרן ביניהם, משלם זמן באותו latency סיכון, בלהגדיר כל אחד מהם, בלדעת על איפה תרוץ אותה שאילתה, על איזה, אם אני מחלק את הדאטה שלי לשרתים שונים, אני צריך לדעת איפה הוא מאוחסן, והפעולה הזאת עולה לי כסף בחישוב. איפה הוא נמצא בשביל שאני אלך לאותו שרת ספציפי, יביא אותו משם ויעשה אגריגציה משרתים אחרים. למי שמכיר MapReduce, אז בעצם מכיר גם את החוסר יעילות שלו. מקווה שזה עונה לך, נוגה, לשאלה. אז אחלה, אז מה שאנחנו רואים מולנו, אנחנו רואים בעצם את Neo4j, רק אסתיר את זה, את Neo4j Desktop, זה מוצר שאתם יכולים להוריד אותו, ללכת לאתר של Neo4j,
להוריד אותו זה חינמי לחלוטין. יש לי פה הרבה מאוד פרויקטים, אתם רואים אחד מהם שנקרא Introduction to, תראו כתיב, to Neo4j Webinar, אני רואה איזשהו פרויקט כזה, ובנוסף אני יכול פה ממש להקים דאטאבייסס. זאת אומרת, אני לא צריך לעשות כלום, מלבד ללחוץ על הכפתור הזה, create a local database, וכבר פה ברמה הזו, יש לי דאטאבייס של Neo4j מוכן בשבילי, בשביל עבודה, ואני יכול אפילו לבחור את הגרסה. אז אני הולך, אני ממש יוצר creating a new graph, ומאותו רגע ואילך, יש לכם ממש דאטאבייס רלציוני. אני אפילו אראה לכם איך אני עושה את זה. אני לוחץ סטארט כדי להתניע את אותו, מאחורי הקלעים של אותו דאטאבייס שהרגע הקמתי. ניתן לו את כמה שניות שלו לעשות את הפעולה הזו. ואני פשוט אפתח אותו באיזשהו כלי נוסף שנקרא Neo4j Browser, שהוא גם מגיע כבר עם התוכנה של Neo4j Desktop. אני לוקח את הכלי הזה, ואני ממש רואה תכף את הגרף שלי בעצמו. כעת, כמה ישויות יש לי בגרף? No one? לא רואים עדיין. לא רואים, אוקיי. לא אמורים לראות, אבל אם הגדרתי גרף חדש, אז הכוונה שלי בשאלה הייתה, כמה ישויות יש לי בגרף? יש לי 0 ישויות, כי בעצם לא הזנתי אליי עדיין שום דבר. אז אני בא לכאן, ואני בעצם רואה שיש לי, אני מחובר לגרף, כרגע אין לי labels, כרגע אין לי relationship, אין לי כרגע שום דבר. אז בואו ואני אצור כמה ישויות ככה בשביל הכיף. אני פשוט ייצור, אני אעשה איזשהו create. וואי, יש לי פה איזושהי איטיות מסוימת, אני לא יודע למה. נקרא ישות שנקראת פרסון, ואני אגדיר את השדה name בשם קרין. אוקיי? indeed. ואז אני ממש רואה שיצרתי לייבל אחד. איזה לייבל יצרתי? יצרתי לייבל מסוג פרסון. ונתתי לו איזשהו name קרין. אוקיי, כרגע אין לו מפתח, אבל יש לו כרגע שם. אני אבוא ואני אצור עכשיו ישות נוספת. אני אקרא לה גל. כרגע בגרף, כמה ישויות אמורות להיות לי? 2. נכון. בואו נראה אותם. אצל הפרסון הזה. נראה ממש את גל, ולידו אני אראה את קרין החביבה, אבל מה שחסר לי ביניהם זה בעצם ליצור איזשהו relationship ביניהם. נכון? אני ארצה לעשות את זה. בואו אני פשוט ייצור. אני אגיד create person. ניתן להם שם שנקרא friends, בן גל, בן פרסון, כאשר A name הוא גל, ו-B name קרין. סליחה. לא מפריע לו רגע. סליחה. נו. טוב, שנייה.
תסמונת הטכנאי, קרין, you know what it is? Nope. This is what happens when you do live demos. It's demo demon. Exactly. I usually do just the Neo4j sandbox. That's what I'm like, תסמונת הטכנאי. Anyhow, and then what you see now, למה אנגלית? אנחנו רואים שבעצם יצרנו קשר. יש לנו את גל, שהוא פרנדס with קרין, ממש בצורה פשוטה, אני גם יכול לראות שזה מסומן לי פה, אני ממש ארצה, אני יכול להחליף את הצבע, אני יכול להגדיר את הגודל, אני יכול ללכת לפרסון מגל, אני יכול להגדיר את הגודל שלו, וגם את של קרין. אני רואה שיש לי בעצם דאטאבייס כרגע 3 דברים. יש לי גל שהוא נוד מסוג פרסון, קרין ופרנדס ביניהם. עד כאן זה ברור? עכשיו בואו נראה את הדאטאבייס השני, שהוא בעצם הדאטאבייס היותר גדול, זה רק היה להראות לכם כמה זה קל בעצם ליצור את הישויות הראשונות שלכם בגרף. אנחנו נלך בעצם, נעשה סטארט פה לדאטאבייס של מוביז. כולם עדיין שורדים? כולם איתנו? ניתן לו עוד שנייה. יש איזו שאלה בצ'אט אם אתה רוצה בינתיים לענות. כן. נמסתי עליו. בצ'אט, בוא נראה. אביגיל 2. אני יודע שהייתה תשובה לקודם, אוקיי, אחת, תודה. אבל אם יש יותר מגל אחד בעולם, אז מה שאני אעשה בדרך כלל בת 7, אני אוסיף מה שאנחנו קוראים לו מפתח, או תעודת זהות לצורך העניין. זאת אומרת שיכול להיות שהניים יהיה שדה שהוא, זה אחלה שם שיקראו לך גל, אבל אני ארצה שהתעודת זהות שלך, היא תהיה המפתח של אותו נוד. אז אנחנו נצטרך להוסיף שדה בשם ID. טוב, שתסגור אותו שנייה, נתחיל מחדש. אני אוסיף שדה בשם ID, ולאחר מכן אני בעצם אשמור אותו על כל פרסון שיש לו את ה-ID שלו, והשם יכול להיות duplicated, כמה גלים בעולם. רק הגל בלו עם התעודת זהות שלי, הוא זה שחבר של קרין וולוק. מקווה שזה עוזר בת 7 להבין. זה מאוד דומה דרך אגב לדאטאבייס רצוני. ואני מצטער, יש לי פה קצת עניינים טכניים הדימו, אבל לפחות יצא לכם לראות קצת את הבראוזר ואיך יוצרים וכמה זה קל, ומה זה סייפר ככה ב2 שניות. זה רק עם סייפר דרך אגב? כן, עובד עם סייפר. Open Cypher זה בעצם פרויקט שנכתב על ידי אנשי Neo4j, הוא אמנם פרויקט פתוח, אבל הוא נכתב על ידי Neo4j, ואנחנו אלה שמאמצים אותו, ואנחנו בעצם מוסיפים לשפה הזאת יותר ויותר פיצ'רים חדשים כל הזמן, as we speak. אפשר לנהל את ה-relations או לצפות בהם? כן. זאת אומרת, האם אפשר להעשיר אותם, את שואלת, בעוד מידעים, או מה? נגיד אני רוצה לצפות בגרף ולראות את איזה סוגי קווים, כן, יש. ולדוגמה, עכשיו שאתה הקלדת friends, אז אולי בפעם הבאה היה לך איזה טייפו, ואז בטעות יצרת קשר חדש שלא התכוונת, במקום להשתמש ככה בסט שכבר קיים. נכון, אז יש פה אוטו-קומפליט כחלק מסייפר, ואנחנו גם נראה את זה עכשיו בעולם החדש. נראה את זה בדוגמה של מוביז, וגם אוטו-קומפליט, וגם בנוסף את יכולה לעשות איזשהו מאץ' כזה שמחזיר לך את כל הריליישנשיפ שכבר קיימים בגרף שלך. מגניב, תודה. אוקיי, אז בואו נראה באמת מה יש לנו פה. אז פה אני רואה בעצם שאני לוחץ על איזשהו ריכוז, ניתן לו את השניונת לעלות. שאני רואה שיש לי גם לייבל מסוג מובי, לייבל מסוג פרסון, יש לי כל מיני ריליישנשיפ לשאלתך, acted in, directed, produced, follows, reviewed, wrote,
אפילו יש לי כל מיני property keys, יש לי born, name, שדות מעניינים, שכנראה נמצאים כחלק מהגרף שלי. בואו נראה שנייה, ניתן איזושהי שאילתה קצרה רק על movies, אז ביקשתי פה match, תן לי את כל המוביז, תחזיר לי את אותו N שככה קראנו לו, ותביא לי 25 כאלה. אז אני רואה כל מיני סרטים מפעם, ג'רי מגווייר, As Good As It Gets, Stand By Me, The Matrix Revolution, יש פה עוד מעניין, Cloud Atlas, V for Vendetta וכו'. יש לי פה בעצם 25 סרטים. בואו נראה 25 פרסונים, שיש לי פה עוד 25 אנשים שהגיעו בשליפה, רוב בריינר, ולילי ווקבסקי ממטריקס, וטיילור הקפורד, וג'ואל סילבר, שרלי סטרון, אמיל אפילו ה-CEO שלנו פה, ואל פצ'ינו וכו'. אז אני רוצה לראות גם קשרים, רוצה לראות את דיירקטד, מי יפיק את איזה סרט. אני רואה שווינסנט וורד הוא דיירקטד של סרט What Dreamt May Come, ורנר הרצוג הוא דיירקטד של סרט אחר, אני רואה פה As Good As It Gets שנעשה על ידי ג'יימס, אני ממש רואה את כל הקשרים, ואפילו את הקשרים הקצת יותר סבוכים כמו בסרט מייטריקס, אני רואה את כל הדיירקטד, אוקיי? ממש. אם אני ארצה לפתוח לצורך העניין עוד, בוא ניקח רגע תום הנקס, אני רוצה לפתוח מתום הנקס עוד קשרים, לא רק את המקומות שהוא שיחק בהם. בואו נראה מה יש לנו עוד שנפתח. אני רואה שכבר לחצתי על פתיחה פה של עוד קשרים, ואני רואה שיש לי הרבה מאוד קשרים אליו. דה וינצ'י קוד, קסטווי, אפולו 13, כל הסרטים שהוא בעצם שיחק בהם, שנמצאים פה באותו דאטאבייס, אוקיי? עדיין אני מוגבל עם פרסון ומוביז, אבל אני כן רואה שיש פה הרבה סוגים של ריליישנשיפ שונים. אתם רואות את זה? Directed ו-Acted in, והיה לנו, הנה פה Produced ו-Wrote וכו'. בסדר? זה עושה קצת סדר אז בעצם גם ראינו את השאילתות סייפר למעלה, אני אראה עוד משהו אחרון, ואז נוכל לעצור. Then we'll be able to stop with this. אני אפתח משהו שנקרא Neo4j Bloom. Neo4j Bloom זה כלי ויזואליזציה שגם מגיע עם Neo4j Desktop, שהן יכולות בעצם להתרכז רק בענייני הוויזואליזציה, אבל בעצם אין אפשרות להריץ שאילתות סייפר. יש אפשרות מאחורי הקלעים, אבל למשתמש הבסיסי אין אפשרות להריץ שאילתות סייפר, ולכן המטרה היחידה של Neo4j Bloom היא באה להראות בעצם כלי ויזואליזציה יותר נוח. אוקיי? לא כלי לתשאול, אלא כלי לויזואליזציה. תכף נראה את זה. אוקיי, אז בואו נגיד אם זה קצת מתחבא לשאלה של מי ששאל מקודם על פרי טקסט, אני אחפש מישהו שקוראים לו תום, שכבר הוא ממליץ לי בפרסון מישהו שקוראים לו תום הנקס, יש לי כמה המלצות כאלה שאומרות תום טיקוור ותום סטיוארט ותום קרוז. אני אבקש את תום הנקס. אז אני רואה שבעצם האישות שלו מגיעה לי בתשובה, אפילו לא כתבתי שאילתת סייפר כמו שראיתם. אני רוצה לראות, לעומת זאת, איזה קשרים יש לו. אז אני אתן לו דאבל קליק, אני אסמן אותו, אני אלך לריליישנשיפ, ואני רואה את כל הריליישנשיפ שיש מתום הנקס. הוא עשה הרבה דברים, הוא שיחק, הוא הפיק. בואו נפתח נגיד את הסרט קסטווי. ניתן לו דאבל קליק, נראה שבעצם נפתח לי עוד ישות שהיא קסטווי, שהיא מסוג מובי, כמו שאני רואה בצד. אוקיי? ובין תום הנקס לבין קסטווי יש קשר של acted in. אם אני ארצה, אני אוכל גם להחליף את הצבעים האלה, אני ארצה לצורך העניין לתת צבע ירוק, לקשר של מכבי חיפה, אני יכול לעשות את זה. בואו אני אוסיף לזה עוד משהו אחר, נקרא לזה תום קרוז. אני רואה שתום קרוז נמצא פה, עדיין יש לי את מה שראיתי עם תום הנקס, אוקיי? ואני עכשיו רוצה לדעת, קרין דיברה על שורטסט פאף מוקדם יותר, אני רוצה לדעת על הקשר בין תום קרוז לתום הנקס. אני אקרא לזה שורטסט פאף, אני אבקש, תן לי את נקרא לזה, הדרך הכי מהירה בין ישות אחת לישות השנייה, דרך ריליישנשיפ. אז אני לוחץ. אני רואה שהם קשורים באופן הבא. אני רואה שתום קרוז שיחק בסרט טופ גן, מג ריין שיחקה בסרט טופ גן, מג ריין שיחקה בסרט You've Got Mail, ותום הנקס שיחק בסרט You've Got Mail גם. לכן ראיתי שבעצם יש לי קשר 1, 2, 3, 4, אני מגיע בין תום קרוז לתום הנקס.
זה מאוד, מאוד קל להבין בעצם את המשמעות של ריליישנשיפ, המשמעות שיש לנו, גם בגרף כל כך פשוט, כמובן שגרפים אמיתיים לא נראים כל כך קל, אבל באופן כללי. זה ככה שתכירו, ואם אני ארצה, נגיד, להביא את כל הפרסונים, אני יכול גם להוסיף אותם. אם נניח החלטתי שהמוטיב הזה הוא בעל משמעות, ואני רוצה למצוא עוד כאלה בדאטאבייס. כן. איך אני מתנהלת עם זה? אז את יכולה ללכת חזרה לאיפה שכתבנו את שאילתת הסייפר, ולבקש בעצם את כל הקשרים בין ישות מסוימת לישות אחרת, עד מספר דרגות מסוים, 2 דרגות, 3 דרגות, 4 דרגות, וגם עד אין סוף דרגות. ואז הוא ימצא את כל הקשרים האפשריים בין מקור אחד למקור אחר בגרף. כן, והדבר הזה, הוא נראה לכם שהוא מאוד מאוד פשוט, כסי זה בלחיצת כפתור, אבל הפעולה הזו היא מאוד מאוד מסובכת מאחורי הקלעים. אם דיברנו על תורת הגרפים, הוא בעצם צריך לחפש הרבה מאוד אופציות לחבר בין תום קרוז לתום הנקס בתוך הגרף, אך עם זאת הוא מבצע את זה בצורה מאוד מאוד יעילה, בגלל אותה פעולה של פוינטר צ'ייסינג שדיברנו כבר בהתחלה, וזה קורה כמו שראיתם בריל טיים. אז אחרי זה גם הבאתי עוד מאוד כל מיני פרסונים, אני גם יכול להביא את כל המוביז אם בא לי. אתה יכול להראות באמת, אולי אחר כך אם יהיה זמן, את איך אתה מחפש עד לאיזה דרגה מסוימת? מה זאת אומרת? כמו שהיא שאלה פשוט מקודם, עד לאיזה הקשרים נגיד שיש בין אנשים מסוימים, אז אתה אמרת, אפשר עד דרגה 1, 2, 3 או עד אינסוף קשרים שיש ביניהם. נכון. אתם רוצים לראות איך זה נראה כאילו בשאילתה? כן, נשמח. אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה מפה. נעשה פה איזושהי שאילתה. נקרא לזה נגיד match בין, נקרא לו מאיזשהו פרסון, ואני פשוט אומר ככה. פשוט שם כוכבית על מספר הדרגות בינו, לבין פרסון אחר. אוקיי, ואז אני מבקש את אותו פאף. יש מצב שאתה מגדיל את זה טיפה? כן. אני לא יכול להגדיל מפה, לא יודע אם אפשר לעשות. לא, זה אולי עכשיו. אחלה, תודה. אז אני מבקש את הפאף שמחבר בין פרסון עם כוכבית, אני לא יודע, אבל הבעיה שהפעולה הזאת, מי שמכיר את ה-DFS ו-BFS, הפעולה הזאת היא פעולה יקרה אם הדאטה סט שלי הוא גדול, משום שעבור כל נוד בגרף שנמצא תחת פרסון, אני צריך ללכת ולחפש את כל הריליישנשיפים שלו, לפתוח על כולם, וככה אני פותח דרגה 1, זה המון, עובר לדרגה הבאה זה כבר אקספוננציאלי, הדרגה השלישית זה אקספוננציאלי עוד יותר, ובעצם אם אני עושה כוכבית, אני לא עוצר את ההגבלות, וזה יכול להיות פעולה מאוד מאוד יקרה, אז לכן זה שוב מאוד מאוד תלוי, זה אפשרי, אבל זה מאוד תלוי בגודל שלכם בגרף. נראה לי, קרין, this will be a good time to finish. I will do this, stop sharing, and we'll take questions, I'm assuming. וזהו, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי. קרין? are you with us? אתם רוצים גם לספר קצת על הכנס? Yes, I'm here. על מה לספר? על הכנס שיהיה? כן. קרין, רוצה לספר על Nodes 2020? Yes, Nodes virtual conference, כזה, זה very technical content, all on graph things. It's going to be October 20th. I'm going to put a link in here. Well, I'm going to put 2 links. We should put the Sandbox link is one. That's the Neo4j Sandbox link. And then that's if you want to play around with Neo4j without downloading anything or having your own data. And that's the conference, the Nodes 2020. So the conference is all day, is Tisha Shot, 6 tracks. There's talks on use cases, there's talks on graph data science and knowledge graphs and deep dives. It's going to be really, really good. So
Some of the speakers are already listed. That's it, I think. Maybe we'll just present the last slide of the recommendation, Karina. I will go over it very quickly. Okay, do you, I think I closed the slide deck, but... So no worries. No need. Why, the recommendation one is a good one. Hold on, let me see if I can pull it up real quick. אוקיי, אז אני אגיד את מה שאני אחרי זה אגיד עם השקף. Neo4j, אמרתי, תוכנת אופן סורס, לכו תורידו, זה חינמי, אנחנו חברה מאוד, עם הדוקומנטציה מאוד מאוד טובה, אז הכל מוסבר אצלנו באתר בצורה מעולה לאנשים שיש להם טיפה חוש טכני, תורידו למחשבים שלכם, תכניסו מידעים בחברות שאתם עובדים, תהנו מזה, אם אתם מחפשים גרסאות יותר גדולות, משהו עסקי יותר, תרגישו חופשי לפנות אליי או לקרין בלינקדאין או במיילים, יש לכם גם. בתוך ישראל, אני פנוי לכל דבר שאתם צריכים לעזור, אם זה שאלות סייפר, ואם זה גרף דאטה מודלים, שיש לכם איזשהו כיוון שנראה לכם יכול להיות מעניין לשיתופי הפעולה, או שחבר'ה שאתם מכירים שרוצים אולי להתעסק עם Neo4j, תפנו, ואנחנו נשמח לעזור. זהו. אני אישית תמיד פנוי לעזור, בטח לארגון מעולה כמו She-Codes, אז אם אתם רוצות לעשות משהו כזה נוסף בעתיד, תגידו לנו ואנחנו נשמח לתרום. כן, the recommendation slide, this one. This one? The one below, demo. דרך אגב, אתה יודע איך נטפליקס עם העניין הזה? אם הם עושים משהו? אין להם דאטאבייס גרפי, ואני אגיב את דעת. כן, לא, אני פשוט רציתי לשאול בשביל החבר שלי, שזה בדיוק חושב לעבוד על זה. אמרתי, אם יש בכלל משהו בכיוון, אם יש לך מושג, שאני אגיד לו, תעזוב את זה או לא. אני לא יודע, אבל... הם לא אוהבים פיצ'רים מבחוץ, אני בטוח. חברות כאלה אוהבות לפתח בבית. It was one before the end, Karin, the recommendation one. No, after demo. No, below. After demo is this. Yeah, this is the I think what we had, no? Oh, I thought you said recommendation. No, we didn't have that. I think we removed that. זהו, אז go ahead, בנות, תורידו דאונלוד, גרף אקדמי, זה בעצם לעשות קורסים של Neo4j בחינם באתר שלנו, יש לכם סרטיפיקט שאתם מקבלים, זה מעולה. יש לנו Neo4j Slack channel, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי, יש לכם את המיילים שלי ושל קרין, תרגישו חופשי, חוץ מזה, מאוד מאוד מקווים שנהנתם, וזהו. Thank you, Karin, for setting this up. Thank you for... I didn't set it up, you set it up. No. You kind of... Thank you, ולריה, היה ממש מעניין. תודה רבה שהקדשתם. בכיף.